פרסומות בערוץ הפלסטיני. תראו לכם פרסומת בערוץ הפלסטיני. ג'יפ של מג"ב רודף אחרי ערבי. ערבי רץ בכל הכוח. דורסל, חוש שרמוט על בטרי. ערבי זורק אבנים. לא, איתונג לא זורק. בטח. תודה. בטח את הפרסומת לפלאפון יעשה מהנדס יחי עייש. טלפון. הלו. וואלה, רק בפלאפון ישמעו אותך עד שיגמרו לכם מילים. אבל אני בעד להחזיר להם, לא, אני בעד להחזיר להם, חבר'ה. כל פעם שהם עושים לנו פיגוע, כל פעם שקצת מרגיזים אותנו, להחדיר להם לערוץ הפלסטיני פרסומות כמו למשל איזה עוצר לא זזים מהבית. כמה ישר? גם הכי מצחיק זה שהבגדים שלנו באיזשהו שלב נהפכים להיות הבגדים שלהם. הכי מצחיק זה לראות ערבי זורק אבנים בחדשות עם חולצה סיום תורנות גולני.